לדבר איתכם על מותג ספרדי שנקנה על ידי קבוצת ואג ב-1990. ב-2013 בתערוכת ז'נבה הוצג הדגם הזה לראשונה, והוא הזוכה החדש במסלול נורברינג הצפוני לאותה השנה. קבלו אותה, ליאון קופרה, הדור השלישי. הקופרה החדשה הפכה ליותר מעוצבת עם קווים ברורים, פנסי לד אגרסיביים וחדים. אבל כאן נשאלת השאלה, איפה פנסי ערפל? אז איך אנחנו בעצם מזהים קופרה? כשישוקים ענקים בגודל 19 עם פליפרים אדומים. נותנים לנו להבין שזה לא סתם ליאון. החבילה כוללת מראות צד עם מיטוט, חלונות מאחור מושחרים וסאנרוף ענק עם פתיחה מלאה. יש לנו ספוילר מיוחד של קופרה, פנסי לד מיוחדים של סיאט. הכיתוב קופרה מזכיר לנו שוב ושוב שיש לנו רכב ספורט. התווית הקטנה כאן מזכירה לנו שיש לנו 280 כוח סוס מתחת למכסה מנוע. יש לנו פה דיפיוזר קטן שהורכב לא יודע מה. בנוסף יש לנו פה שני אגזוזים לשיפור הסאונד של המנוע שאנחנו נשמיע לכם יותר מאוחר. לא כולם יודעים, אבל ברכבי ואג יש פתיחה מהירה של כל החלונות. פשוט צריך ללחוץ על הכפתור הפתיחה והכל אמור להיפתח. אבל אצלנו ברכב החלון האחורי נפתח. אתם שם בוואג, תגידו לי, מה נסגר אתכם? הרכב עבר סך הכל 3,000 קילומטר. עכשיו אנחנו נראה מה יש פה מתחת למכסה מנוע. במחיר הזה של הרכב יכלו גם להוסיף הרמה הידראולית. מנוע 2.0 טורבו, בעל 280 כוח סוס ו-35.7 קג"ם. לפי היצרן הרכב בזנק מ-0 ל-100 ב-5.7 שניות, שזה בעצם מטורף. והמהירות המקסימלית היא 250 קמ"ש, אבל אנחנו יודעים שהרכב יכול קצת יותר. באמת, מה שאפשר להגיד פה על המנוע, שהם עשו עבודה מצוינת. 280 כוח סוס במנוע של 2 ליטר. הוא בעצם גם חסכוני וגם מהיר מאוד. בגדול, זה בדיוק אותו מנוע שעומד באאודי S3. אז בעצם למה לשלם יותר? והצריכת הדלק פה משהו בערך בין 8 ל-9 ליטר ל-100 קילומטר בנסיעה משולבת. באמת אהבתי את הרעיון של הידית הפתיחה, שזה בעצם הסמל, והוא מסתובב בבפנים ונפתח למעלה. הנפח המטען כאן הוא 380 ליטר, יפה מאוד לרכב האג'בק. האבזור הפנימי השתפר מהדור הקודם שהיה פה פשוט משעמם. האיכות החומרים והאופציות הן מאוד דומות לכל המשפחת ואג. מסך מגע עם כל האופציות של הרדיו, טלפון, GPS, כל מה שאתם רוצים קיים פה. יש פה גם מזגן מפוצל לשני המושבים, גם מה שאתה רוצה, כל אחד מקבל את המזג האוויר שהוא בוחר. ההגה מאוד דומה לכל המשפחת ואג, עם מנופים מאחורה, עם שליטה מלאה, מאוד נוח, אור מחורר. רק מה משתנה זה התווית בין רכב לרכב. בגדול מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה להראות לכם כמה הרכב הזה מהיר. הרכב הזה באמת מהיר, אבל מה עושה אותו מיוחד? נעלה דיפרנציאל, מומנט מתפצל בין גלגלים הקדמיים. בפניות כוח נלקח מגלגל הפנימי ועובר לחיצוני. וזה נותן לנו הרגשה כאילו אנחנו נוסעים על 4x4 ויוצאים מהפניות בצורה יפה מאוד. טוב חברים, אז בעצם בכל רכב אחר, ברגע שאתה עובר למצב ספורט, בוא נהיה אמיתיים, לא משתנה יותר מדי דברים. בליאון קופרה אנחנו יכולים ישר להרגיש שהרעש מתמלא בצליל יותר עמוק, ההגה ישר נהיה יותר קשיח, מתמלא בקשיחות, וההתנהגות היא באמת ספורטיבית. כיסאות ספורט שיש כאן הם מאוד נוחים לנסיעה יומיומית וגם לנסיעה ספורט. הם מאוד יציבים ומחזיקים אותך בפנים. האוטו מאוד טוב יושב על הכביש. את הסאונד שאנחנו שומעים מהאקזוז, אני מאמין שגם שומעים אותו בחוץ. האוטו מושך הילוכים בכיף עד 6-7 אלף טורים. בנסיעה כזאת אני מאמין שהוא אוכל יותר מ-9 ליטר ל-100. תודה רבה לבעל הרכב שנתן לנו את הרכב בסקירה. תודה. תמשיכו לעקוב אחרינו בעמוד מצוות 10 פיו.